שלו. כי אם תהיה באמת... זו אמת אמיתית. נכון, נכון. תראה, האמת הכוללת היא מכילה את הכל. כשאתה מגיע לאמת שלא מכילה את הכל, גם אם היא מכילה 99.9%, אבל היא לא מכילה את האחרון. ולכן יהיה בתוכך קונפליקט. משהו בתוכך לא יהיה שלם. זאת אומרת, רגע, אבל הבנתי את זה. למה אני לא חווה את זה עד הסוף? למה אתה לא חווה את זה עד הסוף? כי אתה לא הבנת, כי משהו חסר לך בהבנה. יש בתוכך עדיין קונפליקט כלשהו. עכשיו, ומה שאני אומר, שלא צריך להסתכל על זה כעל דבר רע, צריך להסתכל על זה, החלק הוא שלא מוכן להרגיש את זה, הוא לא בגלל שהוא לא אכפת לו מה האמת, ובגלל שאכפת לו מה האמת, והוא יודע שלא באמת הבנת את זה, והוא לא מוכן להתפשר. יש אנשים שמקשנים, שמה שלא תגיד הם יגידו לך הפוך, והם כאילו מסרבים להבין, אבל זה לא שהם מסרבים להבין, הם מסרבים להתכחש לאמת שלהם. הנוכחית. עכשיו, ואם היית מציע להם אלטרנטיבה שמכילה גם את האמת שלהם, הם היו מקבלים את זה. האם יש חובה של אדם שבא... האם יש מצב שבו ניתן להגיד... רגע, מה אמרת? לא, לא, זה מה שאני עושה. אנחנו עושים פה, אני חושב. באים עם האמת שלנו, או בוא נגיד, אותו חלק שחושב ש... שמה שהוא חושב. שהוא יודע את האמת. ונותנים לו עוד היבטים. נותנים גם לו מקום וגם להיפוך שלו. מה אתה אומר? אני רציתי לשאול האם יש את תגובה של אדם או תרחי שבו אפשר ניתן לומר שהוא לא מחפש את האמת. עכשיו הצגת את האדם, כאילו, הוא הגיב, האדם שהגיב, אמרת, לא, הוא מחפש את האמת. מה אתה מנסה להבין בסוף? מה אני מנסה להבין? אם יש דבר כזה. אני מנסה להבין, יש דבר כזה. לא, להגיד, מה אתה רוצה להגיד? מנקודת מבט מסוימת, זה ברור שאף אחד לא מחפש את האמת, אולי אין דבר כזה. שאלה מאיזה צד אתה מסתכל? מהצד שלי, כשאני מדבר עם בן אדם, אני מרגיש לפעמים... אין דבר כזה, אוקיי, אתה מרגיש... אני מרגיש שהוא שקרן, הוא לא רוצה... אתה מרגיש שהוא לא מחפש את האמת שלך. לא, שלך לא רוצה לשמוע כלום, חוץ ממה שהוא חושב, כלום. אבל אמרת, אבל עכשיו אמרת, אמרת, חוץ ממה שהוא חושב. זאת אומרת שאתה צריך לדבר איתו על מה שהוא חושב. לא, זה טכניקה. בשפה שלו. אבל אם מדברים... זה לא טכניקה, זה לא בקטע של טכניקה. זה לא בקטע של טכניקה, זה בקטע של הבנה. רגע, רגע, חבר'ה לך. זה לא... זה רגע, לפתוח לו את הראש. זה לא בקטע של טכניקה, לא, זה לא טכניקה. זה בקטע של הבנה. אם היית מבין למה מה שהוא חושב, למה, איפה האמת שמלובשת בזה, אז היית מגדיל את נקודת האמת שבתוך מה שהוא חושב, ומחבר אותו לאמת המוחלטת. אז אפשר להגיד שבעצם כל אדם יש לו נקודה מסוימת של אמת, נגיד ברמה מסוימת. נכון, לא ברמה מסוימת, יש לו נקודה של אמת. בפועל. כן, כן, כן. בפתיחות מסוימת. כן, כן. והוא שלא מוכן להקשיב לך, הוא המשלים שלך. הוא שומר, אני לא מוכן להקשיב לך, הוא בעצם בא לך, ואתה חווה שהוא לא מוכן להקשיב לך, הוא בעצם המשלים שלך. הוא בעצם בא לגלות לך שאתה עוד לא הגעת לאמת. כי אם אתה חווה שמישהו לא מקשיב לך, זה כמו שאתה עוד לא באמת. כי? לא, כי אתה חווה קונטרסט בין מה שאתה חושב למה שהוא חושב. יש הבדל. כן. לא, אני לא שמה שהוא חושב, אני מסכים. אני נגיד, אני נגיד. זה מאוד מאוד קטן. מה? לא, אני לא אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. לא, אני לא, אתה צודק. זה כל כך כזה פרימיטיבי. לא, אני לא אומר שזה קונטרסט. אז למה אתה לא מסוגל להסביר לו את זה? למה אני לא מסוגל? לא, מסוגל, כי הוא לא רוצה. הוא לא רוצה את הלבוש שלך, הוא לא רוצה. את הלבוש. אתה יש לך איזה רעיון, אתה מלביש אותו במשהו, והוא אומר, אני לא רוצה את הלבוש הזה. למה? כי עכשיו מה אתה צריך לעשות? להלביש לו את זה בלבוש שהוא כן רוצה. ואם אתה לא יכול להלביש לו את זה איך שהוא רוצה, זה אומר שאתה לא מספיק כי שמי. מה הבנו? מה אתה אומר? אתה לא אומר? לא אומר. אני גם רוצה להגיד לו משהו כדי... לא, לנושא הזה, לנושא. תובנה שהבנת מה הנושא הזה. זה כלפי כל בן אדם בריא. כלפי כל בן אדם שתדברי איתו, כן. מה זה אומר? מה את מתכוונת לשאול? אני אתן לך דוגמה. את יש לך אנשים שאת מנסה לדבר איתם. זאת אומרת, אלה אי אפשר לדבר איתם. הם מכורים. אבל שהם מכורים למשהו. ומה שאנחנו מסבירים פה,
זה לא סותר את המשהו שהם מכורים, זה רק מעצים את מה שהם רוצים. אני לא נסתבך, כל בן אדם בעולם שיחפש משהו, פה מקבלים את זה, פה, בשכל הזה מקבלים את זה, מה שאתה רוצה. אלא מה, שצריך להבין איך כל מה שאני רוצה, איך אני מקבל את זה פה. עכשיו, אם היית מבינה למה פה, למה ההבנה הזאת שאנחנו מסבירים פה, איך היא נותנת מענה לכל הבעיות האפשריות בעולם, אז לא משנה מה מעניין אותם, היית מדברת איתם בשפה שלהם על מה שמעניין אותם, ודרך זה מחברת אותם לפה. איך, אני אתן דוגמה. תני דוגמה את. תני דוגמה, לא לוקחי, תתן דוגמה, כן. מבחינתם למשל, כל מה שקורה זה מחויב. בסדר. כל מה שקורה. אני בעד איך, רגע, בוא ניקח את זה. הכל מחויב, הכל מהבורא, הוא עושה ככה, אתה כלום. בסדר. אז איך אתה אומר להם? נו, אני לא אומר להם. אני לא סופר, נכון. אוקיי. אבל אנחנו מבינים שיש אפשרי ויש מחויב. אני רוצה להסביר לך משהו. אל תסבך, אני רוצה להסביר משהו. אני רוצה, צריך לדעת איך להלביש. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. בסוף, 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 את אמורה להיות בהבנה שכל רעיון שיגידו לך, כל רעיון, את תביני למה גם הוא נכון. אם יגידו לך אין בחירה, תגידי נכון, ואם יגידו לך יש בחירה, תגידי נכון. אפשרי שיש, ואפשרי שאין. אפשרי שאתה צריך לשמור מצוות, אפשרי שאתה לא צריך, אפשרי שככה, מה שאתה רוצה זה אפשרי. עכשיו, נגיד שמישהו מאמין שכל דבר שקורה זה מחויב. עכשיו, הוא עצמו מבין שהוא עצמו עוד לא מקיים עד הסוף את מה שהוא עצמו מבין שהוא צריך לקיים. נכון? זה לא שהם חושבים שהם... אז מה שצריך לעשות, בכלל אצבע מה שנקרא, פשוט תעודד אותו לעשות את מה שהוא חושב, רק להתקדם, להתקדם יותר מהר. לדוגמה, נגיד, תני דוגמה לאיזה קו חשיבה יש לאנשים האלה, לדוגמה. נגיד מישהו שדיברת איתו, שאת חווה קונפליקט, שאת חושבת ככה והוא חושב הפוך. תני דוגמה. מה אנחנו, יש לנו בכלל בחירה? אנחנו בכלל משהו פה בעולם הזה? אוקיי. כל מה שקורה פה מחויב עכשיו שאני מדבר איתך. אוקיי. אז מה הבעיה אתה יכול לדבר איתי, אתה יכול לבחור גם לא, לא, אולי לא, רגע, לא, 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 אז בואי נזרום איתו. אז אני אומרת, אתה יכול גם לבחור לא לדבר איתי, זה אפשרי לך לדבר איתי, לא לדבר איתי. אז מה מחויב פה? למה אין סתירה? בואי נחשוב למה אין סתירה. בואי נחשוב. מצד אחד, תראי, תלמדי משהו. את חושבת שהכל אפשרי? זה מה שאת אומרת עכשיו. סדר, סדר. תסתכלי, מצד אחד אפשרי שזה אפשרי, מצד שני אפשרי שזה מחויב. תמיד תלמדי. מצד אחד זה מחויב, מצד שני, אפשר לסגור. מצד אחד זה מחויב, מצד שני זה אפשרי. מה זאת אומרת? ההוא שאומר לך, מחויב שאני אדבר איתך, הכל מאלוהים, אין לנו בחירה. תגידי לו, נכון, אתה צודק, אבל אתה רוצה לחוות את זה, את שואלת אותו. את אומרת לו, ואתה חווה את זה כשאתה מדבר, אתה כאילו תוך כדי שאתה מדבר, אתה חווה שזה אלוהים מדבר דרכך. וכשמישהו זורק עליך אבן, אתה חווה שזה אלוהים מעיף את האבן באוויר עד שנופלת עליך? וכשאתה חווה כאב, צמרמורת, שהייתו שוקץ אותך, אתה חווה שזה התגלות של אלוהים? אומר לך, הלוואי שהייתי חווה את זה. אז עכשיו, את אומרת לו, אז למה אתה רוצה לחוות את זה? אגיד, כן, אני רוצה לחוות את זה. אז תגיד לו, איך אתה יכול לחוות את זה? עכשיו, איך הוא יכול לחוות את מה שהוא רוצה לחוות? על ידי שהוא יחפש יותר את האמת, ששאל אתמול, למה זה קורה? האם מחויב שזה יקרה או לא? אז הוא אגיד, כן, מחויב, אבל כל דבר... על כל דבר ודבר הוא צריך להתבונן על האמת. אם על כל דבר הוא יתבונן על האמת, הוא יגיע למה שהוא רוצה. אז בסוף הוא יתחבר אלינו. כי זה לא סותר. כשבן אדם שואל את עצמו מספיק פעמים, האם מחויב שזה יקרה או רק אפשרי, האם מחויב או רק אפשרי, בסוף הוא עצמו מגיע לחוויה של למה זה קורה. כי עכשיו מישהו רוצה שזה יקרה. אם יש פה קוס, ובן אדם חושב, יש פה קוס, למה? כי קודם מישהו שם אותה פה. זה, אז מה, מה זאת אומרת? מה הוא חושב? שהאפשרי הוא מחויב. תראה, אפשרי שיהיה פה עכשיו כוס, אפשרי שלא יהיה. ואדם אומר, אני שואל אותה, למה יש כוס? מה זאת אומרת? כי קודם יהיה תפו. זאת אומרת שהוא הפך את האפשרי למחויב. הוא חושב שזה שאפשרי שיהיה פה כוס זה מחויב, כי זה היה פה קודם. אבל זה לא נכון. זאת אומרת, רגע, זה שעכשיו יש פה כוס, זה אפשרי או מחויב? זה אפשרי. אז למה זה פה? כי עכשיו אלוהים שם את זה פה. זה מחויב. מהצד של אלוהים זה מחויב. מצב שלך זה אפשרי. יפה,
זה לא סותר. עד רבה, אם אתה נשאל את עצמך על כל דבר, עכשיו יש לי 5 אצבעות, למה יש לי 5 אצבעות? מה זאת אומרת? ככה נולדתי. אבל זה לא נכון. כי שבן אמר רגע, אבל האם זה מחויב שעכשיו יהיה לך 5 אצבעות? לא, נכון פתאום, קצת 4. זה אפשר, זה אפשר לעשות משהו שהוא קשה מאוד. כאילו אתה מדבר, אתה ממשיך הלאה כזה. אתה רואה פה 5 אצבעות? כן, לא. למה יש פה עכשיו? תקשיב, ציר זמן עם מלא תמונות. יש לנו ציר זמן מלא תמונות, יש פה 5 אצבעות. למה יש פה עכשיו 5 אצבעות? כי יש פה 5 אצבעות. אבל למה עכשיו יש פה? עכשיו, אני אשאל, האם זה מחויב שיהיו פה עכשיו 5 אצבעות, או יכול להיות פה 10? זה מחויב על ידי. על ידי שאתה רוצה. לא, אף אחד לא מחייב, אז זה לא מחויב. זה לא שאלה, אני אשאל אותי, האם יש פה? מה זה אם זה מחויב? שלא יהיה פה כיסח, שלא יהיה פה קיר עכשיו. כן, את אפשרות כזאת? אם אני רואה את זה, מה? יש אפשרות, אבל אני לא קיים, כי הוא יכול להגיד על מה שהיא אמרה, אוקיי, נכון, זה אפשרי שיהיו 10 אצבעות, או שלא יהיה קיר, אבל כרגע כן יש 5 אצבעות, וכן יש קיר, וזה המחויב, אבל זה הוא מדבר. נכון, נכון. איך אפשר להתאמת איתו? אז אני מסביר, אני מסביר. זה אפשרי שיהיה אחרת, אבל כרגע זה מחויב שזה מה שיהיה. אני רוצה להראות שאין סתירה בין המחויב והאפשרי, אין שום סתירה. בואי ניקח דוגמה, יש פה עכשיו קיר? כן. למה יש פה קיר? יש פה קיר. למה? רגע, עכשיו מחויב שיהיה פה עכשיו קיר? מה זה המילה מחויב? האם מוכרח שיהיה פה עכשיו קיר? לא, לא מוכרח. אז למה יש פה? יכול להיות פה לא קיר. האם אתה מסכים איתי מה השעה עכשיו? בוא נבדוק, מה השעה? חכה רגע, תקשיב שנייה. אבל כרגע תקשיב, אני מסביר לך, עכשיו השעה 8 בדיוק, עכשיו אני שואל, האם בשעה 8 יש פה קיר? כן. האם המציאות, מצד המציאות, מחויב שבשעה 8 יהיה פה קיר, או שבתיאוריה בשעה 8 יכל לא להיות פה קיר? יכל לא להיות פה קיר. יפה. אז אם אתה מסכים איתי שמצד הפוטנציאל של המציאות, יכול לא להיות פה קיר. לא, אתה לא אמרת, אתה אומר, יכול לא להיות פה קיר. היה יכול לא להיות. היה יכול להיות, בקבור הוא זוכרה לידש. אתה תקשיב אותך. האם המציאות, יש מציאות, יש לה פוטנציאל מוגבל או אין סופי? אין סופי. אין סופי. עכשיו, מצד הפוטנציאל של המציאות, כרגע יש פה קיר. נכון. לא, לא מצד הפוטנציאל, מצד המציאות כרגע יש פה קיר. אבל מצד הפוטנציאל של המציאות, האם יש משהו שמכריח שמצד המציאות יהיה פה כרגע קיר, או שמצד הפוטנציאל של המציאות היה יכול להיות פה כרגע אין קיר? היה יכול להיות בעבר, כן. כרגע היא הכריעה שכרגע... לא, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? רגע, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? לא. האם יכול... כן, כן, כן. יכול להיות. איך? באותו רגע? לא, לא, לא. אני מבין מה אתה אומר. לא, לא, אני לא שואל האם כרגע אין פה. שיש פה עובד ששאלת. יכול להיות שאלה שאלה. מסביר, מסביר עוד פעם, מסביר. יש פה קיר? יש. האם יכול להיות שאין פה? אתה אומר שלא, או שיש או שאין. כן. לא מקובל. האם יכול לא להיות פה קיר? כן. יש אופציה שלא יהיה פה קיר? בעתיד כן. יכול, יוצאים לדרך. לא, גם האופציה קיימת גם כרגע. תקשיב, תקשיב, זה לא סתם שאתה, המילים שלך, יכול... עכשיו, בשעה 8, למה יש פה קיר? יש פה קיר. כי יש פה קיר, זה התשובה. מה זה שאלה למה? אתה מניח שיש פה קיר. אין איזה תשובה. התשובה היא כי יש פה קיר. אין סיבה. לא, אתה לא יודע את התשובה. זה הראשון. תגיד לי, אם עכשיו אתה בא הביתה, ומישהו שואל אותך למה יש פה קוס, אתה אומר לו, כי שמתי את זה פה קודם, לא? מה זה למה? כי יש פה עכשיו. עכשיו הילד שלך שופך, אתה בא הביתה, אתה רואה כל הבית שבור. אתה אומר לו, למה זה שבור? אומר לך, כי זה שבור. מה אתה מתחיל שבור? אתה אומר לו, אבל למה זה שבור? אתה שברת, מישהו שבר, אומר לך, תקשיב, לא יודע מה אתה רוצה. אתה יודע למה זה שבור? זה שבור. ככה זה. זה הסיבה. נכון, יכל לא להיות שבור, אבל שבור. אתה לא מתעניין למה זה קרה. מה זאת אומרת? לא ברור לך שאם זה פה שבור, זה אומר שמישהו לפני כן שבר? מה, לא ברור לך שיש סיבה ותוצאה, שעכשיו התוצאה היא שזה שבור כי מישהו שבר? אתה עכשיו הולך בחוץ, אתה רואה אין רכב. אתה אומר, למה אין רכב? כי אין רכב. מה זאת אומרת? אין רכב. אתה לא בודק, למה אין רכב? מה זאת אומרת, למה אין רכב? אתה בא לשוטר, אתה בא לשוטר, אתה אומר לו, למה אין לי רכב?
מה אתה רוצה? אין לך רכב, כי אין לך רכב. מה זו שאלה הזאת למרכב? אבל רגע, אני גם רוצה... כן, תגידי. להבין את זה עד הסוף. אנחנו נסביר את זה עד הסוף. רגע, בפרספקטיבה של סיבת הוצאה יש קיר, כי בנו וכו' וכו' וכו'. אני רוצה שהוא יענה לי את זה. עד השרשרת, אבל בפרספקטיבה של אין סיבת הוצאה, של האחדות, שהכל יכול להיות, כל הפוטנציאל האפשרי. אז יכול להיות שלא היה פה קיר. אבל כרגע, בפרספקטיבה של סיבת הוצאה, יש פה קיר ולא יכול להיות שלא היה פה. זה נהפך למחויב. אני רוצה, אני רוצה, שנייה, רגע חברים, אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו, בסדר? האמת שלו, אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו. עכשיו שאתה רואה פה קיר, אתה באמת לא יודע למה יש פה קיר? מה זה כי יש פה קיר? כי בנו אותו שלשום, למה? כי לפני 20 שנה, בשעה 7, מישהו שם אבן ועוד אבן ועוד אבן, ואז זה נשאר שם, זה לא נכון, זה לא תשובה. אני יכול להבין, אני אסביר לך למה, למה... כמו אני אשאר לך, למה החלון סגור? כי הוא סגור. מה זאת אומרת, אתה סגרת אותו קודם, למה אתם חולצה לבנה? אתם חולצה לבנה. לא חולצה שחורה, חולצה שחורה. מה זה למה אתם חולצה לשחורה? כי מישהו שם חולצה שחורה, אחרי אתם נשים לו חולצה כחולה. מה זה קשר יש חולצה שחורה? נכון? אבל יש משהו למה. רגע, שנייה. אז אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה, כאילו... אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה. בוא נעשה ככה, מישהו עכשיו מחייג. אתה עכשיו? אתה לחוץ? לא. גם אם כן, זה גם בסדר. בוא נגיד שאתה עכשיו שומע... זה בסדר. יש לך חוסר סבלנות? כן. בוא נגיד שעכשיו הטלפון שלך מצלצל. עכשיו הוא מצלצל, אתה רואה מופיע מספר על הצד. אני שואל לך, למה מופיע המספר הזה? מה אתה עונה לי? כי מישהו צלצל למספר הזה. יפה. זאת אומרת שאתה חושב שזה שלפני 5 שניות מישהו לחץ והקיש מספר מסוים, זה מחייב את זה שעכשיו הופיע מספר הזה על הצד. אני מבין, אני מבין. נכון, נכון. נכון, נכון, אבל אני לא מבין. איזה נכון? זה נכון. ככה אתה חושב. מפרספקטיבה מסוימת. יש עוד פרספקטיבה שאני חושב. אני מדבר על הפרספקטיבה הזאת. הפרספקטיבה, כן, יש בגלל פרספקטיבה שחושבת שיש סיבה לתוצאה, כמו שאתה מציג. יפה. בוא נלך רגע, רגע, חכה. כל האנשים בכדור הארץ חיים על הפרספקטיבה הזאת. נכון. למה המזגן דולק? הדליקו אותו קודם. מה זה למה הוא דולק? למה הוא דולק? למה הוא דולק? הדליקו אותו. יפה. עכשיו, בן אדם שחי מפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אתה צריך לשאול, האם התוצאה מחויבת מהסיבה? האם הסיבה מחייבת את התוצאה? האם יכול להיות מצב שלפני 5 שניות מישהו היה מחייג ועכשיו לא היה צלצול? יכול להיות. זאת אומרת, איך יכול להיות? עכשיו בוא ניקח יותר מזה, נגיד שעכשיו אני לוקח מים ושופך אותם לרצפה. אוקיי, ויש על הרצפה מים. עכשיו, אתה רואה את המים על הרצפה. עכשיו, שוכן, למה יש מים על הרצפה? אתה אומר לי, כי שפכת. עכשיו, בוא נלך יותר מזה, נגיד שתוך כדי שאני שופך, אתה רואה את המים נשפכים. אני אומר לך, למה הם נשפכים? זאת אומרת, כי אתה שופך אותם. עכשיו, האם זה שאני שופך אותם, האם זה שאני מחזיק כוס ככה עם מים, האם זה בכלל שהמים יהיו פה? כן. ואני מגיד, כן, מה זאת אומרת? אבל אני מגיד, כן, למה כן? מה זאת אומרת? יש חוקי פיזיקה, שחוקי הפיזיקה אומרים שאם אתה שופך, אז זה יהיה על הרצפה, זה כוח המשיכה. אבל האם יש משהו שמחייב את חוקי הפיזיקה? את חוקי הפיזיקה להיות כפי מה שהם, ומה קורה לכך שחוקי הפיזיקה יהיו ככה? לא, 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 לא. אנחנו קודם מסכימים שבפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אנחנו מלבשנו את זה במילים של חוקי פיזיקה. אבל אנחנו מגלים חוקיות. אנחנו רואים שהחוק, לא החוק אומר, יש חוק, יש סדר, ככה זה המבנה, שכששופכים מים אז נשבחים. כן, השאלה היא, האם המבנה הזה מחויב? האם מחויב שיהיה מבנה כזה?